טוב, אנחנו טיפסנו עכשיו על הצ'אוקי פס. זה אחד הפסים הגבוהים באזור פה. ההר הגבוה שם זה הקזבקי, היינו עליו לפני כמה ימים. אפשר לראות את הקרחון שטיפסנו עליו. פגשנו איזה בחור מניו זילנד. הם החליטו לקחת את הדרך היותר ארוכה, אז ייקח להם בטח עוד איזה 10 דקות להגיע. אני כבר מחכה פה איזה 10 דקות. מזג אוויר פנטסטי פה. זו הדרך שלנו למטה לכיוון האגמים. וזהו, יום שישי, יום החמישי לטיול. וזה הנוף מפה. צ'ירס.